היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש, מה שלומכם? אני מכין כאן עכשיו תבשיל עדשים נפלא בניחוח לימוני עם בצל מקורמל, ובואו נצא לדרך. מה שיש לי כאן זה כוס ורבע עדשים ירוקות שבישלתי עם המון מים כ-20 דקות עד ריכוך שלהם, אבל לא לרמה של התפוררות, כן? אוקיי. גודל כזה. עכשיו מוסיף להם כף כמון, אני כבר הוספתי כפית אחת, אז אני אוסיף עוד כפית בסך הכל כף. כף מיץ לימון, מעט אבקת שום, קמצוץ כזה. כאן יש לי בצל שקצצתי אותו, חתכתי אותו לחצי וטיגנתי אותו עם 4-5 כפות שמן זית עם כף סוכר חום, ובערך רבע שעה 20 דקות הלהבה נמוכה עד שהוא קיבל את הגוון הזה. אני מוסיף אותו גם. אפשר להכפיל גם כמובן, כמובן, פשוט כפול, מערבב קצת. אפשר אפילו לקרמל את הבצל יותר ממה שאני עשיתי, ממש הוא יהיה רך כזה וחום, חום, חום. ואני מקשט מלמעלה עם פטרוזיליה, שלושה גלגולי פטרוזיליה שקצצתי, וזהו, אחלה תוספת. אפשר טיפה שמן זית מלמעלה שיהיה קצת ברק, ולהגיש לשולחן. ממש טיפה, קושי כפית. מראה לכם אחלה תוספת, מנה נהדרת לצמחוניים וטבעוניים, ותוספת מושלמת לקרניבורים שכמוני. זהו, תתענגו, תהנו, קל מאוד להכנה, מתכון בתחתית הסרטון, אין לי יותר מה לומר, זהו. ביי ביי ולהשתמע.